שלום לכולם. שלום לכולם, אני אילן מקימל אשכולות, אני אציג לכם את בניין צ'ק פוינט. אני בעצם אסביר את התהליך שאנחנו עברנו פה. התהליך הוא, הבניין נמצא כרגע בשלב של ממש תכנון, אנחנו לקראת מכרז, והתהליך שעברנו פה הוא תהליך די מעניין. אני אשתדל להגיד קצת פרמטרי, אולי אני אצליח להגיד סליידר. התכנון הוא פה מורכב, אני מקווה שאני אשתמש במקום הנכון, במילים הנכונות, אבל אני מרשה לכם לתקן אותי אם צריך. הבניין נמצא באוניברסיטת תל אביב, זה המיקום שלו, פה במרכז תל אביב, כאן זה בית הכנסת, נשא, שם בבניין. אתם יכולים לראות אותו כאן. הבניין הוא בניין עבור הפקולטה למחשבים באזור הזה, ונוער שוחר מדע. זה בעצם הייתה פרוגרמה של שני בניינים שרצו להיות ביחד, אבל לא ביחד. זה הפוטפרינט, אני אעבור על הבניין מהר. זו קומת הקרקע, שכוללת אודיטוריום, אזור בלתי, אזור לא פורמלי, כניסה ראשית מכאן, איזושהי חצר משותפת מפה, אזור של נוער שוחר מדע, משרדים, משרדי חוקרים בקומות העליונות. בחלק התחתון אתם יכולים לראות מעבדות לנוער שוחר מדע, קומות קצת חזרתיות, היה חשוב להם באיזשהו שלב, אנחנו הבנו את זה, שהחדרים צריכים להיות חזרתיים לצורך של גמישות וכך הלאה. בחלק התחתון שוב מעבדות וכיתות. קומה עליונה, עוד קומה נוספת, הבניין באזור של המחשבים ממשיך, ובאזור של הנוער שוחר מדע לא, ואזור העליון עוד קצת חדרים, סמינרים, מועדון וכך הלאה. עכשיו, כשאנחנו התחלנו, אז הדימוי שעלה לנו בראש, זמן קצר, זה נושא של מחשוב, ענן מחשוב, בניין שהוא כאילו גם בטכנולוגיה מתקדמת, בניין ענן מרחף. קחו את המילים האלה ותרבו אותם ביחד, אתם תבינו את המניפסט. ומה שהיה חשוב לנו זה לנסות להבין איך אנחנו יכולים להשתלט על החזית הזו. אנחנו רצינו לקבל כאן מצד אחד משהו מרצד, זו רגע אולי אחד אחורה, משהו עם שקיפויות שונות, עם רפלקטיביות שונה, לקבל אזורים שהם אטומים, אזורים שהם שקופים, ובמין חלל כזה שהוא דמוי ענן. איך עושים את זה? עכשיו, זה לא שלא ניסינו לעשות את זה בעבר, ואני קופץ רגע על פרויקט אחר לגמרי, זה בבאר שבע, מרכז דילר. גם כאן בעצם זה מבנה באוניברסיטה לפקולטה מדעי הרוח, חדרים, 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 חוקרים, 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 אבל איך עושים חזית שתהיה, איך מנהלים את החזית שתהיה גם רנדומלית, גם מעניינת? לא היה לנו את האמצעים האלה, אז עשינו את זה בצורה קצת מיושנת. היו לנו פאטרנים כאלה, תראים כל צבע הוא איזה סוג, וקצת הפכנו, קצת סובבנו, קצת פיזרנו, וככה השתלטנו על זה פחות או יותר. רצינו גם כן, אתם רואים למטה את הסכמה, שלכל אחד יהיה לו חלון משלו, לחוקר, זה היה הרעיון הכללי. אני רק מראה את זה כי בסופו של דבר הצלחנו להוציא את זה, בעזרת הארק פלוס, מי שמכיר, להוציא רשימות של סוגי אבנים וכך הלאה, והגענו למצב שהשתלטנו על זה, ככה גם כן זה הגיע מהמפעל, ישירות בקונטיינרים לפי מיקום, מספרנו הכל. באיזשהו שלב על קבלן נמאס והתחיל לעשות מה שהוא רוצה. אבל בסופו של דבר זה נראה בסדר. אבל איך עושים את זה? את זה אי אפשר להשתלט על זה בכלים ההם. פה חייב להיות משהו שהוא פרמטרי, כן?
ושוב, אנחנו רצינו לקבל את התחושה הזאת של, של הענן, אז לכן אמרנו, טוב, נשחק עם שקיפויות, נשחק עם, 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 עם משחקים בין שקוף לאטום, ובואו נראה איך אנחנו, איך אנחנו משתלטים על זה. אז קודם כל, בנינו את הפוליגון הכללי, ואחר כך, נתנו לגראסופר, הריינו ולגראסופר, קצת ל... כאילו, להקם אותו קצת, כן? לעשות אותו משטח הקמומי. ולאחר מכן, אחרי שאהבנו פחות או יותר מה שקיבלנו, אז אמרנו, טוב, בוא נראה גם כן זה, את הגודל של הפיקסל. למשל, רצינו לבדוק את זה. בהתחלה אנחנו רצינו את כל הפיקסלים האלה, מזכוכית, רצינו אותם בגודל של 30. במהלך הדרך עוד אמרו לנו זה קטן מדי, בואו תעשו את זה 40. עכשיו תראו לכם איך לעשות את זה בלי תוכנה שיודעת לעשות את זה במכה, זה בלתי אפשרי, זה בלתי אפשרי. אחרי שקבענו את הנקודות, אז קבענו באמת את הגודל של, של הפיקסל עצמו, וכל הזמן בדקנו את זה במודל, אם זה נראה, אם זה יודע להסתדר על הכל, איך בעצם הדבר הזה נמרח לו על החזית. וקיבלנו את הדבר הזה, בעצם איזה סוג של, של מעטפת. יש חלונות מאחורי זה, אבל זה בעצם איזה סוג של דאבל סקין באזור, באזור החדרים. ו... רגע, איך אחורה? קדימה. ומה שאתם רואים פה, בעצם זה, זה, זה הסכמה. אני לא יודע להסביר את זה באמת, כן? יש אנשים שיודעים, חלק מכם בטח יודעים להסביר את זה כמו שצריך, אבל זה היה התהליך. התהליך היה קדימה ואחורה, לראות את התלת ממד, אם אנחנו אוהבים אותו, אם זה מפזר אותו בסדר, כן או לא, וכך הלאה. זה למשל המעטפת שקיבלנו. אתם יכולים לראות את הנקודות, זה מראה איפה אטום, איפה שקוף, איפה יותר שקוף, איפה פחות שקוף. וכך הלאה. וזה התוצאה שקיבלנו. מה שהתוכנות הפרמטריות יכלו לתת לנו את האפשרות גם כן, זה בעצם אנחנו חילקנו את החזיתות למקטעים, ובכל מקום נתנו שקיפות אחרת לפי הכיוונים, צפון, מערב, יותר הצללה, פחות הצללה. זה פשוט נתנו כלי להגיע לרמת השקיפות ולרמת ההצללה הנדרשת המצויה. עכשיו, באיזשהו שלב שאלו אותנו, טוב, בסדר, זה יפה על הדמויות, אבל מה באמת, זה יכול להיות? איך אתם הולכים לבנות את זה באמת? אז פה עשינו קצת סקיצות ידניות שאיכשהו שכנעו אותם. משהו שאתם רואים פה, בעצם אמרנו, הדבר הזה יהיה מין מסגרות אלומיניום כאלה, שבעצם אנחנו מדברים על חיפוי. היו כמה אזור, מהאזור של חלון, שהוא היה אמנם מאחורה, אבל היה לנו חיפוי, ואמרנו, אפשר יהיה לשחק עם זה קדימה ואחורה עם הריבועים האלה, ואפשר יהיה גם לסובב אותם, יהיה איזה משהו, אנחנו נפתור את הכל בפוגות ויהיה בסדר. ואז עשינו את הקיר הזה, בדקנו את זה, זאת אומרת, זה מין הדמיה, דווקא בסקטשאפ של, של, של החזית. אוקיי, ורצינו להתקדם. אבל אז הגיע לקוח ואמר, אוקיי, הכל יפה, אבל אני רוצה חלום. סתם חלום, כזה שאפשר לפתוח אותו. חלון? כן, חלון, אנחנו רוצים חלון. עכשיו, זה כבר עשה לנו התראה. אתה רוצה כזה? או כזה? אז התחלנו לבדוק מה זה אומר חלון באמת. אני אתן לכם תהליך שעכשיו כבר, הוא לא רק פרמטרי, כן? זה כבר באמת תהליך עם עבודה מול הלקוח, שאנחנו פה מנסים עכשיו בעצם להתאים את עצמנו למין דרישות חדשות. ואז הבנו שבעצם אנחנו חייבים איכשהו, מכיוון שכבר אי אפשר למרוח את כל הפיקסלים על כל החזית, אלא אנחנו צריכים להתחשב במיקום של החלונות, שיש להם איזשהו קצב או משהו כזה, התחלנו להבין שבעצם אנחנו חייבים לשמור על איזושהי מישוריות, ובדקנו איזה תלת ממדיות אנחנו מסוגלים לקבל עם אותו, אני אקח רגע אחורה, בכל זאת, עם אותו קוביה כזאת של 40 על 40 על 10, שזה היה נראה לנו משהו חזרתי שאפשר לעשות, ולהתחיל לשחק איתו פנימה החוצה. ובדקנו את זה ככה, ואז בנינו בסקטשאפ את המעטפת, והבנו שאנחנו חייבים לשמור על איזושהי מישוריות, והמשחק יהיה יותר דווקא פנימה החוצה. ובדקנו בכלים פשוטים, כן? זה כלים כבר אחרים לגמרי, איך אנחנו מצליחים להגיע לקמומיות, מין בדיקה אחרת בצד, על מישורים שנגיד אנחנו מושכים פינה אחת החוצה, 50 סנטימטר, ושזה פחות או יותר מה שהקופסה הזאת יכלה לתת לנו.
ובדקנו איך אנחנו מצליחים לקבל כל מיני משטחים עקומים, על זה שאנחנו מפילים אותם על, על, על משטחים אחרים, בדקנו משטחים כאלה, משטחים כאלה, כאלה ואחרים, ובאיזשהו שלב גם כן נדרשנו להוציא פרטים אמיתיים לדבר הזה, לראות איך אנחנו מצליחים לשחק על מנת לקבל את, ה, את, ה, את המוצר הנכון. וזה די קרוב לבעצם מה שאנחנו תכננו בהתחלה בסקיצה הידנית בכלל, כן? זה למשל עוד עניין של פינה ועניין של, של ההתרחקות. אלה הפרטים ממש. זה החלון בסופו של דבר ש, שנכנס, נכנס ויוצא. ובסופו של דבר לקחנו, לקחנו חזרה מהתחלות הפרמטריות את, ה, את הפיזור. לקחנו את המודל הזה בחזרה, זרקנו אותו בחזרה לריינו ולגרסופר, וקיבלנו את, ה, את הפאטרן של השקיפות שרצינו. כל, כל צבע פה בעצם מתאר שקיפות מסוימת ורפלקטיביות מסוימת. באיזשהו שלב קצת הורידו אותנו מהרפלקטיביות, כי עניין של זיהום דורי וכך הלאה, עיריית תל אביב לא כל כך מרשה עכשיו לעשות דברים רפלקטיביים, עוד שזה היה רעיון. ועדיין היינו צריכים לשכנע בעזרת מוקאפ, מוקאפ אמיתי, וזה פחות או יותר אחרי עוד עיבוד מסוים ש, שהבנו שאנחנו גם רוצים לקבל את הריצוד, אז נכנס עוד פעם, עוד פרמטרים של גם רנדומליות וגם איזה משחק קטן של, של הפיקסלים האלה בתלת ממד, ונבנה מוקאפ. ונבנה מוקר ברמה של קטע של חדר פחות או יותר, זה מין 4x270, שהוא לא לגמרי מה, בוא נגיד, מאותה מערכת אלומיניום שהיינו צריכים לפתח בעצם, אלא הוא נעשה בפח, אבל בוא נגיד הדימוי, האימג' הכללי הוא זה. את השקיפויות, כרגע אנחנו משיגים על ידי צפיפות של רשתות שונות, זאת אומרת, יש הטסה קרמית על הזכוכית, וזה מתקבל על ידי צפיפות שונה, אולי משחק קטן בגוון שלהם, וככה הדבר הזה נראה במוקאפ, וזה החלון שיוצא עם כל המשחק של הפיקסלים. עכשיו אני חייב להגיד שגם אפרופו לפשט תהליכים, אנחנו נתנו למסגר הזה קובץ, לא סרטוט ולא שום דבר. הוא קיבל קובץ, הוא הכניס אותו לתוכנות שלו, והוא אמר אני אסתדר, וזה לא עבר עם הרבה סרטוטים כל הסיפור הזה. זאת אומרת, העניין הזה, זה בטח אנחנו יעלה בדיון, העניין הזה ש, שאתה בונה מודל, סגרת אותו, בדקת אותו את כל צריך, ואתה שלק זורק אותו למבצע, זה, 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 זה הגדולה פה בכל הסיפור. זה מה שמקצר לנו תהליכים, הופך את זה לאפשרי. העניין הזה של החזרתיות בשביל לשלוט על הדברים כבר לא, כבר לא קיים בעצם. כי אני יכול לעשות כל דבר, זה לוקח לי את אותו, את אותו זמן פחות או יותר. ולמבצע זה לא משנה. זה לא משנה אם הוא עושה את, את אותו אחד 100 פעמים, או הוא עושה אותם 100 שונים. זה, הוא מוציא את זה ל-CNC או מה שזה לא יהיה, ובזה, ובזה זה נגמר. אז בסופו של דבר זה מודל מעודכן יותר של, של הפרויקט, שבו אפשר לראות את, את האזורים האלה שרואים אותם בחלש. מניח שבסוף זה יראה גם קצת אחרת מזה, אבל באזורים האלה אפשר לראות את האזורים השקופים יותר, שזה האזורים של, של החלונות. יש פה אזור שבאופן תלת ממדי הוא ככה קצת יותר, יש איזה מין קמת כזה, אז אפילו זה שוב. בבדיקות האינסופיות שעשינו, אז אנחנו ראינו שכאן יש איזה מין שונות בתלת ממד, אז לכן אנחנו הוספנו באזורים האלה קצת יותר במפינג כאלה, על מנת לקבל את אותה, את אותה, את אותה טקסטורה. זה מבט מכיוון אחר, וזה המבט הפנימי. בסופו של דבר, בהתחלה הכוונה הייתה לעשות את, את הפיקסלים האלה, את ענן הפיקסלים האלה, רק בחזית הקדמית. בסופו של דבר, זה קורה בכל מקום, זה גם נבדק תקציבית, ובעצם בסופו של דבר, גם אם היינו פה, פיתחנו בעצם מערכת אלומיניום חדשה, זה הכל פרופילים שצריכו למשוך אותם מחדש, כי הם לא קיימים, זה מערכת
נגיד חדשנית, זה ביחד עם האנשי המקצוע, עם יועץ אלומיניום וכו', אנחנו פשוט תמצאנו פה מערכת חדשה, זה לא יותר יקר מקיר מסך רגיל, זה אפילו באיזשהו מקום בגלל שזה רובו חיפוי, זה אפילו יותר זול. אז שוב, בוא נגיד, העניין הזה, הפרמטר יעזר לנו גם כן לשכנע שזה אפשרי וזה לא יקר. ואתה לא יותר יקר מקיר מסך רגיל. זהו.